שלום לכולם, אני יולי מנה. תמיד חשוב להתחיל בקנבס נקי ואור פנים נקי. אני מאוד אוהבת את המי פנים האלה של קליניק, אני מסיימת חבילות שלהם בזמן האחרון, זה כבר השלישי שלי בחודשיים האחרונים. אני משתמשת בסרום הזה של לוריאל. גם קצת על הצוואר. אני משתמשת בקרם פנים מאותה סדרה של הסרום של רויטליפט. זו סדרה שכן מיועדת לפנים בוגרות, אבל תמיד חשוב למנוע ולהתחיל במניעה מגיל כמה שיותר מוקדם. אז אני ממליצה, אני אובססיבית לטיפוח, זה הכי חשוב לי מהכל, אפילו יותר מאיפור. כי בלי זה אני פשוט מרגישה ערומה, לגמרי ערומה. כבר אמרתי שאני טריקית של טיפוח, אז כמובן שיש לי קרם לכל אזור בפנים ובגוף. אני פשוט מרגישה שזה נותן יותר לחות לאזור של העיניים, ואז שאני אתאפר כל הקונסילרים וצלליות, אז זה יראה הרבה יותר טוב. בזמן האחרון אני מאוד אוהבת את המוצר הזה לשפתיים. תראו כמה השפתיים שלי יבשות מהקור, מהחורף. המוצר הזה של פופה, זה שפתון לחוץ כזה. אני חושבת שמאז שהתחלתי ללמוד איפור, אני משתמשת בפריימרים אינטנסיביים כאלה לנקבוביות, כי אם אתם יכולים לראות, יש לי המון נקבוביות. אז אני משתמשת בפריימר הזה של סמשבוקס, שהוא ממש ממלא את הנקבוביות, והוא נותן אפקט של כמו שפחטל, שיש חורים בקיר כזה, ואז שמים שפחטל, זה סותם, וזה סופר חשוב לפני ששמים את המייקאפ. זה משפר את המראה של הפלאים. בשנים האחרונות נהיה יותר טרנד של איפור טבעי ויותר עדין. אני לא שמה מייקאפ, אני שמה או ביבי קרים או סיסי קרים, כיסוי הכי עדין שיש, כי גם יש אחר כך המון שכבות שיבואו מעל זה, וחשוב לי לא להיראות יותר מדי עשויה, כן לקבל את הלוק הטבעי והעדין, אבל עדיין מאופרת. ביבי קרים הזה הוא של סבוקם, אתם יכולים לראות כמה הוא חרוש. אני לא אוהבת לשים מייקאפים ומוצרים עם הידיים. אני מאוד אוהבת שימוש במברשות, שוב, באיפור אין חוקים, שכל אחד יעשה מה שנוח לו ומה שנוח לה. אני לא מדברת אף פעם בלשון נקבה, כי היום גם יש המון גברים שמתאפרים, שכל אחד יעשה מה שבא לו. חשוב לי מאוד שגם בביבי קרים שאני שמה, או מייקאפ, או סיסי קרים, יהיה גם מקדם הגנה. אנחנו במדינה של שמש, וזה מאוד מאוד חשוב לנו. יוצאים פיגמנטציה כל הזמן על הפנים. ולי יש פה צלקת שאני ממש ממש לא אוהבת אותה, וכל פעם שאני מתקרבת לשמש היא פשוט נהיית יותר גרועה. עם השאריות של המייקאפ אני אוהבת לאפר את הצוואר, שלא יראו את ההבדלים בין הפנים לצוואר, ואז את כל הסימני מריחה מהמברשת אני מטשטשת עם ספוגית, וכל יהיה חלק ואחיד. אני אשים את המשקפיים למרות שהכל מסדר, כי אני אומרה בלי משקפיים, ולא לשכוח ממושקפות שבינינו, שמשקפיים הורסות לנו באף את האיפור. לפני שאני עוברת לקונסילרים, אני אוהבת לעשות את הצללות כדי שזה לא ילכלך את הקונסילרים. אני משתמשת בצ'אבי סטיק הזה, שכבר לא נשאר לי ממנו כלום. משאריות, זה של קליניק אני חושבת, כן. ואני שמה ממש מעל עצם הלחי כדי לתת אפקט של יותר הרמה. ובצדידי האף סופר חשוב. אני משתמשת גם במברשת וגם בספוגית. חשוב לי מאוד לטשטש את הקונטור כלפי מעלה. אישית, הלילה הזה לא נרדמתי, כאילו נרדמתי ב3, קמתי ב6 ואני מאוד מאוד יפה. אז יש לנו פה עבודה. אני משתמשת בשני גוונים של קונסילרים, זה של מייבלין. אני פשוט חורשת עליהם, זה נגמר לי בכמויות. זה הגוון הראשון. הוא יותר כדי להסתיר את הקיעויות, והגוון השני יהיה בשביל ההערה. והכי הכי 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 חשוב זה בצלקת. ואז אני מטשטש את הכל, ואז עוברת לקונסילר הבאים. זה של קלרינס. אני שמה ממנו ממש קצת על הלחיים ונגיעה על האף, ואפילו על השפתיים ממש קצת. ואני מטשטשת אותו גם כן למעלה, זה הטיפ שלי, של יותר להרים את הפנים למעלה מאשר להוריד אותם. טוב שזה היסטרי, אני יכולה להשתמש רק בו שעות. גם שזה יראה כאילו נשרפתי בשמש, במיוחד עכשיו שחורף, ואני שיא הלבנה. זאת פודרה שקופה של איב סן לורן, יש לה ריח מטורף, היא דקה, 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 מתחת לעין. אני משתמשת בה כדי לקבע את האיפור שעשיתי עכשיו.
נעבור לברונזר החרישות, שכל העוקבות שלי מכירות, של אסתיל לאודר. אני מתחילה מהאזור של עד האוזן, כדי שלא יהיה קטם, למרות שאני יודעת שלא יהיה קטם, כי אני פורשת עליו וככה אני מטפלת ביום יום, ואז אני אוהבת לקבץ קצת את המברשת, ועדינות לשים כזה, רציתי יודע, אף כדי לחטב אותו. יש המון מוצרים לנמשים, אבל אני משתמשת בטוש פשוט לגבות, ופשוט נותן לי לשלוט על כמות הנמשים ועל הצורה שלהם, אז אני ככה שמה, ואז אני עוברת לסומק הזה, הוא הסומק המושלם בעיניי של מיקי בוגנים, ועדינות שמה. בסוף אני יודעת שאני כולי יש סומק, כי אני מאוד אוהבת סומק. אני עוברת עכשיו לגבות, אז אני מאוד אוהבת את הגבות שלי טבעיות בזמן האחרון, אז אני משתמשת בג'ל לגבות שקוף של אסנס, הכי פשוט, הכי נוח. לאיפור עיניים אני משתמשת בפלטות האלה של קופה, אז אני לוקחת צבע מעבר כזה, תמיד חשוב לשים על היד, כי אנחנו לא יכולים לדעת כמה פיגמנטי מוצר. טיפ קטן ממני, עם השאריות של הצבע ששמנו על השקע, רק עם השאריות, אני בעדינות מחדדת את הקונטור של האף. הגוון הזה פה ופה מערבבת. ואני שמה אותם במרכז העין. אפשר לתת טאץ' קטן עם עיפרון בצבע חום לעיניים, זה ממש מדגיש עיניים ירוקות. ויש גם כל מיני עיניים חומות כזה, שזה פתאום גורם לנרות ירוקות. וכאן מי שמצליח, כל הכבוד לו. המאסקרה הזאת של מייבלין, שמה את המאסקרה מלמעלה קודם כל, ואז מהצד השני, ואני שמה תמיד שתי שכבות, או שתיים או שלוש, תראו זה מטורף, רק שכבה אחת. ביום יום אני שמה רק תוכם שפתיים וטיפה ממלא איתם, אבל לצורך הצילומים היום גם נשים עודם. חשוב לי טיפה להגדיל את השפתיים, תחום אותם ושיעורו אותם. אני תמיד עושה את התנועה הזאת בסוף הסרטונים, וזה הגובים שלי אומרים לי, תפסיקי לעשות את זה, אני לא יכולה, אז כאילו, זה מתבקש. טוב, תכירו את חבר שלי, מה זה הדייסון אייראפ, ולי אישית יש נשירה שאני סובלת ממנה המון זמן, ואני מרגישה שהדבר היחידי שיכול לגעת כרגע בשיער שלי, זה המכשיר הזה. אז אני לוקחת ממש חתיכה חתיכה, מפעילה, ונותנת למכשיר לעשות את שלו. הסוד שלי זה תמיד לשים ספרי, אחרי שאני מסיימת לשים את הדייסון, ספרי הכי חזק שיש לכם, אני אעשה את העבודה וישמור לנו על עמידות. למי לא שיש טיימינג טוב, חיכתה שאני אסיים להתאפר ולהתארגן, אז תודה שהייתם איתי ושהתאפרתם והתארגנתם איתי. נשיקות, נשיקות, נשיקות.